אנחנו הולכים לדבר היום על שפל, כשבעצם הרייט הולך לעשות פה משהו מעניין. השפל בעיקרון הוא ממשפחת הסווינגים, זה בעצם טריפלצים שבאים בתוך מקצב, בוצי ציפצי ציפוצי ציפצי ציטום ציטה ציטום ציטה, שהצי צי בא לפני הבייסדרם ולפני הסנר. אני אתגיל. אני אעשה אותו לפני הבייס דראם. אפשרות שנייה שהבייס דראם לא יהיה קבוע, זאת אומרת סנר בלי בייס דראם.